שלום. אני אימנתי את רותם במשך שנתיים בנבחרת ישראל, ואני יכול להעיד שמדובר קודם כל בנער מצוין, ג'ודאי מעולה, עם תכונות פיזיות מעולות, והכי חשוב, תכונות מנטליות. הוא לא מוותר, הוא נלחם, הוא משקיע, הוא מתאמן חזק, ואני חושב שתמיכה כלכלית בשנה, שנתיים הקרובות, היא קריטית עבורו, כי זה בעצם שנתיים שבהן אם הספורטאי לא עושה פריצה דרך משמעותית, הוא לא יזכה למעמד של ספורטאי מסתיין, ובעצם לא יוכל לממש את הפוטנציאל שלו, ואני בהחלט חושב שיש לו פוטנציאל. מקווה מאוד שזה יעזור, ובהצלחה.